מצטער שעצרתי את בואינג באמצע ההמראה, אבל בוקר טוב לכולם. שמח להיות פעם נוספת בכנס החשוב הזה, נמצאים בו העוסקים בענף התעופה האזרחית, לברך את יואל פלצ'ו, מנהל רשות התעופה האזרחית, את האלוף במילואים הרצל בודינגר, יושב ראש דירקטוריון מכון פישר, אלוף במילואים דוד עברי, נשיא בואינג ישראל, אלוף במילואים דן טולקובסקי, אלוף במילואים רב גורן, אנחנו מטכ"ל אלטרנטיבי, מנהל יאט"א ישראל, קובי זוסמן, אברהם עשהאל, מנכ"ל מכון פישר, מייקל סינט, סגן נשיא חטיבת פיתוח ומוצר בחברת בואינג העולמית, דויד אובריין, מנהל מסחר בחברת ריינר, מר קריסטוס פטרוס, מנהל אזורי של FSF, רונל גולד, יושב ראש איגוד פקחי הטיסה בישראל, מנהלי חברות התעופה, ראשי ארגוני הטייסים, אגודת התעופה הכללית. אני לא יכול שלא להתייחס בפתיחת הכנס הזה, שאני מבין שחלק ממנו באחד המושבים יעסוק גם בנושא מדיניות השמיים הפתוחים, 3 שנים לשמיים הפתוחים, רפורמה שהצליחה מאוד ובהחלט יכולה וצריכה להציל את ענף התעופה האזרחית. צעדים רבים קדימה, אני לא יכול שלא להתייחס למתרחש כרגע בחברת אל על, מבלי להיכנס כרגע לתוכן הסכסוך שבין הטייסים להנהלה. אני חושב שזו ממש טרגדיה, כי חברת אל על, כמו גם יתר חברות התעופה הישראליות, ישראייר, ארקיע, היא השתלבה בצורה מצוינת ברפורמת השמיים הפתוחים. בניגוד לחששות כבדים שהיו שם, כאשר הובלתי, כאשר לצידי היה גם גיורא רום וכל מי שעסקו במלאכה, את מהלך הסכם השמיים הפתוחים. מצד אחד היה אותו חזון של לאפשר השתלבות במרחב באירופה ובעצם בכל העולם, בצורה של תחרות חופשית שהולכת ומושלמת, ומצד שני לשמור על חוסן החברות הישראליות. כולנו הכרנו, מבינים את החשיבות שבתעופה אזרחית ישראלית יציבה, חזקה, ומאוד שמחתי שהתברר שאותו חזון היה נכון, וחברת אל על במקרה הזה נערכה בצורה טובה, כמו שאמרתי, בעבודת צוות של הנהלה, עובדים, ולא רק שמספר הנוסעים בה לא פחת, אלא גם הנתח באחוזים מסך הטסים, גם כן לא רק שלא ירד, אלא אפילו עלה נדמה לי. בדרך כלל האחוז יורד והמספר גדל בגלל עלייה בהיקף הטסים. כאן מכל הבחינות החברה השתלבה, הישראלים הצביעו בעלייה למטוס. יש לזה סיבות. הישראלים אוהבים לטוס, אם נדבר כרגע על אל על, אז לטוס באל על, הם מרגישים יותר בטוחים גם בטיסה. כל נושא הביטחון שהסדרנו והרחבנו, ודאי שיש לו משמעות. והזהות הזאת היא נכס גדול מאוד. ומה שקורה כרגע, מאחר וההיצע הוא היצע בלתי מוגבל. התחרות היא מלאה, זה שחתמו עם אירופה, זה בעצם מקרין על הכל. זה מתרחב למזרח, חברה סינית כבר הגיעה לכאן, ויגיעו גם תגענה חברות אחרות, ומכל העולם. בעצם השימור הנאמנות, תוך שימור האיכות והשירות, זה המפתח הגדול. מי שעוזב פעם אחת, הוא כבר לא בהכרח חוזר. ואם התהליכים האלה יימשכו, אז ההישג הענק הזה, של לפתוח את השמיים, לאפשר הרבה יותר תנאים טובים לטוס,
אנחנו רואים את זה כרגע בעיקר בכיוון של הישראלים שטסים וחוזרים וטסים. תיירות זה נושא לדיון, פעם אתם לא עושים פאנל על התיירות, אבל כשמדברים על שמיים פתוחים, התיירות ומה גורם לאנשים לבוא הנה, נמצא כאן נציג ריינר, אנחנו הורדנו את מחירי הטיסות בצורה דרמטית, גם בלואו-קוסט ובכל שאר הדברים. עובדה שהישראלים טסים, והם טסים כל כך הרבה עד שאנשי הדיוטי פרי בנתב"ג, ואני עוד פעם לא נכנס להיבט המסחרי, שהנורמה נקבעה, נורמת התשלום לפי מספר הטסים, הם דורשים לשנות את זה, כי אנשים טסים כבר כמה פעמים, אז קונים פחות. יש הוכחות לדברים האלה, הוכחות כלכליות. היום המוצר הוא הרבה יותר זמין, במקום ללכת לאיזה מסעדת יוקרה או אפילו פחות, אתה טס לחו"ל וחוזר. ואנשים שלא טסו בעבר, טסים, צעירים, אחרים, ומי שטס, טס יותר. והיה מאוד חשוב, חשובה ההשתלבות הזאת, להפך להיכנס לעוד תחומים שקשורים ונלווים לתעופה, תחומי תיירות נלווים, חבילות ודברים. ואני חושב שכל מי שקשור, קודם כל אנשי החברה עצמה, הבעלים, המנהלים, העובדים, כל סוגי העובדים, צריכים באבחה אחת לקטוע את הסכסוך הזה ולהמשיך ולהמריא עם השמיים הפתוחים. גם לא ירחק היום שיגיעו הרבה יותר תיירים. אם כבר אנחנו נוגעים בזה, אז מדינת ישראל הייתה צריכה להציב יעד, ואני לא מדבר על שר תיירות כזה או אחר, אני מדבר על רצף. לא יכול להיות שמדינה שהיא הקדושה ביותר לדת היהודית, לדת הנוצרית, גם היבטים מוסלמיים לא קטנים, היא תדשדש סביב 2.8 מיליון תיירים בשנה. היה צריך לקבוע יעד של 10 מיליון תיירים לפחות, אני לא מדבר על 60 מיליון כמו במדינות המתקדמות במקומות אחרים, ואז לקבוע תוכנית איך משיגים את היעד הזה, כמו שקבענו כאן בשמיים הפתוחים, כמו שאנחנו קובעים בתשתיות, כמו שאנחנו קובעים בנמלים, שאנחנו בונים נמלים חדשים, כמו שעשינו ברכבת ובכל דבר, אתה קובע יעד ואתה משיג אותו. וכשקבעת אותו אתה עומד עליו. ולמה אני אומר? כי כשהתיירים יגיעו גם בכמויות הרבה יותר גדולות, שתהיה כאן תשתית תיירותית, כאשר אנחנו מצליחים להביא חברה סינית לטוס באופן ישיר לישראל, והקצב הולך וגובר, ברור שצריכים מלווים שדוברים את השפה. צריכים את מנהגי האכילה, מלונות, דברים. כל הדברים האלה מישהו צריך לטפל בהם. זה לא דברים שהם קורים מאליהם. קחו את מספר התיירים שיוצאים מסין בכל שנה, תתחילו לשחק עם האחוזים, תגיעו למספרים מרחיקי לכת. וישראל היא מדינה שהם מתעניינים בה. יש הרבה נוצרים בסין אגב גם, שבאים מסיבות של צליינות. ויש גם אחרים, ואנשי עסקים. ויש עוד חברות עכשיו שעומדות לעבור מהונג קונג, ממקומות אחרים, וזה כמובן ישדרג את התחרות מכל הכיוונים, איכות המטוסים, השירות וכל שאר הדברים. לכן חברת אל על חייבת לסיים את הסכסוך הזה ולשמר את הנכס הגדול הזה של נאמנות לתעופה הישראלית, ולא ליירט את ההמראה הזאת, כאשר היא באמצע בדיוק, בשלב כל כך קריטי, כאשר התחזיות הרעות הופרכו, התחזיות הטובות התממשו, וחייבים להמשיך את הדבר הזה. כמובן שהשמיים הפתוחים הם חלק מכל העשייה שאנחנו מובילים בשנים האלה. אני לא אקרא, הכינו לי כאן חומר שהוא ממש חומר מדויק וטוב, אבל אני באמת אתייחס בכמה מילים לכל התהליך הזה. וזה התחיל כשנכנסתי לתפקידי, כאשר היינו צריכים לפעול, לחזור לקטגורי 1 מול הגורמים התעופתיים בארצות הברית. נעשתה כאן עבודה ראויה לשבח, בעיקר בתחום הרגולציה, כי איכות הטייסים תמיד הייתה טובה,
אבל המעטפת הרגולטיבית הייתה כושלת, לא הייתה מספיק טובה, ואכן הדבר הזה נעשה, ועם חוק הטיס, עב הכרס, שהחליף חוקים שברובם היו מנדטוריים עוד אפילו, הוא אכן תוקן. אני נתתי את הגיבוי הפוליטי, המדיני, ונעשתה עבודה מקצועית טובה מאוד ומול הכנסת, והחוק הזה חוקק, ונעשו המון פעולות, והיום ישראל היא מקבלת שבחים מהבחינה הזאת ומשתדרגת בדירוג של כל הגורמים שעוקבים ומלווים את הדבר הזה. אנחנו במקביל קיבלנו החלטות גם על שדרוג נתב"ג, זה גם סוגיה שהייתה מלווה בחשש ציבורי. הערים הגדולות בגוש דן והסביבה, שבתקופת השדרוג סבלו מיותר רעש, וזה לא היה פשוט, אבל קיבלתי את ההחלטה, העבודה התבצעה, וכל נתב"ג בעצם, התעופה השתנתה שם, הפוטנציאל השתנה מיסודו, המתקן הבריטי של המסלולים המצטלבים, כל שאר הדברים, הכל השתנה, נבנה מגדל, פיקוח יוצא מן הכלל, איכותי, בטיחותי, ובמקביל קידמתי החלטה להקים שדה תעופה אלטרנטיבי במקום שדה התעופה באילת, שדה התעופה בתמנע, על שם אילן ואסף רמון. זה גם לא היה פשוט, כי האסכולה הישראלית אוהבת לגרור דברים. נדמה לי 5 או 7 שנים היה ויכוח. אחרי ההחלטות שכבר היו, אם להקים ואיך להקים, ודיבר אפילו בהסכם השלום עם ירדן על ריצ'רץ' כזה, איזה שדה משותף, עד שהירדנים הבינו שאם הם יחכו לנו, אז הם לא ימריאו כל כך מהר ובנו כבר לבד. ובסופו של דבר גם היה ויכוח, היה רצון עז של אנשי משרד האוצר להפקיע את נושא הפיקוח מידי פקחי רשות שדות תעופה, כביכול לייתר את המונופול וייצר אלטרנטיבה. דווקא באילת הרחוקה בדקתי את זה לעומק עם האנשים שבאו מהתחום, וראיתי שזה לא ריאלי, שאין דבר כזה פיקוח מנותק באילת, מכלל הפיקוח האזרחי, שהוא גם קשור כאן לפיקוח הצבאי, וגיבשתי את ההחלטה, ועד הרגע האחרון במסדרונות, עוד ניסו לשנות אותה, להטיל על רשות שדות התעופה, להקים שדה שלא על חשבון תקציב המדינה. וזה שדה בעומדן של כ-1.7 מיליארד שקלים, וכך קורה. ובשנה הבאה השדה יתחיל לפעול, ולא מתקציב המדינה, רק הקרקע שמתפנית באילת היא מעל 400 מיליון שקלים שישולמו כדי לאפשר את קיום הפרויקט הזה, וכל שאר הדברים ממקורות של רשות שדות התעופה, שאגב גדלו בגלל השמיים הפתוחים. אבל אני זוכר גם שאחרי שכבר יצאנו לדרך, עוד ניסו לבטל את זה עם דוח כלכלי שהוכיח שרשות שדות תעופה לא תוכל לממן את ההקמה ואת ההפעלה הגירעונית של השדה. ממש הוכיחו במסמכים. אבל אחרי שכן הוצאנו לדרך ומקימים את השדה, אותה פקידות ויורשיה ממשרד האוצר, היא באה עכשיו לגבות מיליארדים מעודף ההכנסות של רשות שדות התעופה, שהם הוכיחו שלא יהיה לה את הכסף להפעיל את השדה כמובן. אז צריך לקבל כאן החלטות, לבדוק אותן, לא החלטות תלושות, ולממש אותן. ויהיה כאן שדה שהוא גם שדה חירום אלטרנטיבי, כי לא היה לנו ממש עובדה לא מתאימה, והוכח כבר בצוק איתן, ממש למשימה האזרחית הזאת, והוא גם שדה במקום השדה הלא טוב באילת, והוא גם בינלאומי, והמסלול הוא באורך 3.6 קילומטר, כל מטוס, מכל מקום, וגם אגב מיזמים עסקיים, יש, לא יודע אם גנות כאן, אני לא ראיתי אותו, אבל רשות שדות התעופה פועלת, כדי לעבות את הפעילות של השדה במיזמים עסקיים. אני יודע, זה מה שדווח לי, לפחות על חברה אחת בהיקף העסקה שעוסקת בתחום תעופה, היקף העסקה של כ-1,500 עובדים שרוצה להתמקם שם. לא מעט מהעובדים הם בתחום שמעבר לעבודות הפשוטות, היא תיתן שירותים לנמלי תעופה בעולם בתחומים שונים,
ואני לא צריך להגיד לכם מה זה 1,500 עובדים לאילת ולסביבה. המטרה של שדה תעופה כזה זה למנף את העיר, לאפשר מהארץ ומחו"ל להגיע לשם. יש כאן אתגר, אנחנו עוד פעם עוברים לתחום התיירות, אילת חייבת להתאים את עצמה, להשתדרג, להתפתח במלונות, בשירותים הנלווים לזה, כנסים ודברים אחרים, כדי לממש את הפוטנציאל של התעופה האזרחית. אנחנו מדברים כאן על תעופה אזרחית. אנחנו בונים תשתיות, שדרגנו את נתב"ג, אנחנו משדרגים עוד יותר את נתב"ג, מותחים אותו עד קצה גבול היכולת, אפילו המגמה על נשוא שיוכל להגיע ל-20 מיליון נוסעים בשנה, היעד שקבעו בעבר להגיע ל-16 מיליון הוא כבר בשלבים שעוברים אותו, אבל כל זה אגב לא מספיק, חייב להיות שדה תעופה משלים כמקובל בעולם, והרעיון היה לעשות את זה בנבטים, מערכת הביטחון שללה את זה, ובסופו של דבר אחרי ניסיונות המסקנה היא ברורה, אי אפשר להקים בנבטים. ולכן מקבלי החלטות אחראים צריכים להבין מתי הרגע שבו הנתונים הם ברורים, או שאתה מחמיץ את העיתוי להקים שדה תעופה משלים וממשיך באותו מאבק, או שאתה מקבל החלטה ואז בתיאום עם חיל האוויר. במערכת הביטחון הוחלט שרמת דוד תהיה שדה שמעיקרו יהיה אזרחי, עם שילוב עם השדה הצבאיים, הדברים שישארו שם. אנחנו מקדמים עכשיו את זה. אני לא רוצה שזה יהיה בקצב ישראלי. כרגע אנחנו בשלב של ההנמקה המקצועית והבדיקה הבסיסית, אבל משלב מסוים אנחנו נעשה את זה בקצב מהיר. לפי כל הקריטריונים המקצועיים חייב להיות שדה משלים. יש שם כבר תחנות של הרכבת הקלה שכבר התחילה לעבוד. רכבת העמק כבר עובדת עם 2 תחנות משני עברי השדה. גם אם צריך להיות דרך חיפה, יש כבר איך להגיע. בעתיד נחבר קו רכבת ישירות מנתב"ג ומאזור המרכז לכפר ברוך, לרכבת העמק, פרויקט שאנחנו כבר מקדמים אותו, כך שתהיה נגישות מכל הכיוונים למי שינחת שם, יקרא שדה התעופה הבינלאומי גליל, וכל מי שרוצה להגיע לצפון או להמריא מהצפון, ודאי שזה טוב לו, וגם מי שרוצה לאזור המרכז, זה יהיה שדה משלים שיחלק את העומס במרחקים שהם קטנים ביחס למה שקורה בעולם, בשדות משלימים. במקביל, כל הזמן לוודא שישראל נשארת ומתקדמת באיכות רמת הבטיחות, רמת התעופה, בהמשך למה שאמרתי בהתחלה, זה מאוד לא מחמיא לנו שאל על מתמקמת במקומות הנמוכים ביותר בעולם, נדמה לי, באחוזי הדיוק של הטיסות. זה בטח לא דבר שאנחנו רוצים להימצא בו, בייחוד שהצטרפנו עכשיו וחתמנו ונכנסנו לתוך המרחב האווירי של אירופה כדי לשדרג ואת איכות הטיסות, את מועדי הטיסות, את לוח הזמנים שלנו, את הדיוק, את משך הדברים, ואנחנו בהחלט נפעל בכל הרמות כדי גם בתחום התשתיות התעופתיות, בתחום התעופה עצמה, עם כמובן פתיחות מעבר לחברות הישראליות, לכל החברות בעולם להגיע לכאן ולהמריא מכאן. מדינת ישראל זקוקה לזה יותר ממדינות אחרות, אנחנו מעין מדינת אי, למרות שאנחנו פועלים גם ביבשה לחבר את עצמנו ברכבות ובכבישים למדינות שכנות. רכבת העמק, אגב, היא לא רק הרכבת שמשחזרת את הקוואי העות'מאני, שגם הבריטים השתמשו בו, כדי להסיע נוסעים, אלא היא גם במגמה של תובלה. הקמנו מסוף תובלה, מסוף מטענים, כבר באזור בית שאן, מסוף זמני שהוא יורחב. אנחנו מקדמים תכנון לחיבור רשת הרכבות הזאת, מבית שאן לנהר הירדן, לשייח' חוסיין. אנחנו פועלים מול הירדנים על מנת שגם הם יתחברו לאותה מערכת רכבתית, והחזון שלי, שהוא גם עלול להתממש, אני אומר את זה באירוניה עלול, אני משוכנע אגב,
שיש לו פוטנציאל להתממשות מאוד גדול, שמדינות ערביות רבות במזרח יתחברו ברשת רכבות לאותה מערכת שלנו שתתחבר לירדן. אנחנו נותנים להם דבר שאו שאין להם, או שיש להם אבל נמצא בסיכון, או בכדאיות פחות טובה לגבי אזורים מסוימים בעולם של תובלה ימית, נותנים להם שער גשר יבשתי לים התיכון. זה נמל חיפה, נמל חיפה הקיים, ומאחר ועשינו רפורמה בנמלים, ועוד לא הרבה זמן, יהיה עוד נמל בחיפה, שאגב תפעיל אותו חברה סינית, שבזיכיון של 25 שנים, היא כבר זכתה בזה, היא כבר מתארגנת, היא מפעילה את נמל שנגחאי. בנמל החדש באשדוד שמקימים, זכתה חברה הולנדית מהגדולות בעולם, דרך חברת בת, שהחברות האלה מביאות קווי תובלה עם סחורה שהיא לא רק ישראלית. זה הופך למרכז בינלאומי, להאב, זה נכון בתובלה הימית, זה נכון גם בתעופה האזרחית, זה הופך להאב שסחורות מטופלות כאן ונעות מהמזרח למערב, וכולל האפשרויות לעוסקים בישראל, לשנע סחורות במחירים אטרקטיביים יותר, כמי שמצטרפים לאותם קווי תובלה, וחלק מהם אגב קווים שלא מגיעים היום לישראל, ויפתחו עוד שווקים חדשים. זה אותו חזון של ים פתוח, של שמיים פתוחים, של כבישים, רכבות, הכל פתוח, תחרות, חברות בינלאומיות. בעצם אנחנו היום הופכים, ואתם גורם מרכזי בתחום התעופה האזרחית, אנחנו עושים כאן מהפכה בקנה מידה ישראלי, אבל בקנה מידה שלנו זה כמו המהפכה שעשו בארצות הברית, של אמריקה, לפני 180 ויותר שנים, שחיברו ברשת תשתיות את כל המרחבים והביאו לאחידות ולצמיחה. עשו את זה באירופה אחרי מלחמת העולם השנייה, עושים את זה בעשרות השנים האחרונות באסיה, עושים בעוד מקומות בעולם. זו בעצם מהפכה תחבורתית, בים, באוויר, ביבשה, תשתיות. אגב, היום בבחירות בארצות הברית, מעבר לכל הדרמה שהייתה שם, אחד הנושאים שהיה על הפרק, ואני בטוח שהנושא הזה בטוח ימומש, אני לא יודע לגבי דברים אחרים שנאמרו. הנושא של קידום תשתיות ושדרוג התשתיות בארצות הברית. אני עדיין מוכן להתחלף איתם אגב, אבל באופן יחסי, התשתיות בארצות הברית בפיגור עצום ביחס למדינות כמו סין, מדינות אירופאיות, מדינות אחרות, והם צריכים להשקיע מאות מיליארדים של דולרים ולשדרג אותם, גם בתעופה ובשדות התעופה, גם בכבישים, ברכבות שהן פחות משוכללות מהרכבות בישראל ופחות מהירות אפילו. ובכל שאר הדברים, ארצות הברית אני מניח היא תעשה, אבל זה מראה על הצורך ועל נכונות הדבר. מי שעשה בעבר צריך לעשות עוד פעם, ומי שלא עשה כמונו עושה את זה היום. והמהפכה הזאת היא מובילה לחיזוק המדינה, לחיבור המדינה, לצמיחה, והיא אגב מובילה לשוויון חברתי. במדינה כל כך קטנה, כל החלקים שווים ומחוברים, יכולים לעבוד בכל מקום, לגור בכל מקום, להקים עסקים גם מתוחכמים בכל מקום, וזה בהחלט חזון שאחרי 7.5 שנים, אחרי ששברתי כבר את שיא הכהונה כשר תחבורה כאן, אני יכול להגיד שהוא מתממש. ואתם חלק חשוב בתוך החזון והביצוע, הנושאים בתפקידים והעוסקים בתחום, גם כאן בישראל, ומי שרוצה לבוא ולהצטרף ולפעול, ויואל, אני בעד הליברליות הגדולה ביותר. הרי יש גם נושאים שעומדים על הפרק, אנחנו תמיד שומרים על החלק הישראלי ונפתחים לחלק מחו"ל. יש סוגיות תחזוקה, סוגיות אחרות, אני לא אומר שכל דבר צריך לעשות מיד, הרי דנו בדברים של הקמת מרכזי תחזוקה, דברים אחרים. הפתיחות במקרה הזה היא פתיחות נכונה, תוך שימור היכולת הישראלית, שהחברות הישראליות צריכות גם לשמור על עצמם. ולמה אני עושה את זה במצפון כל כך שקט? כי אני חקלאי במקור, היום אשתי עוסקת בחלק הרציני של המשפחה, בחקלאות. הבאתי אותה מן העיר אל הכפר, היא באה. אם בחקלאות לא משמרים את ההגנה על חקלאות, אגב שבכל העולם החקלאות
היא מובדלת מהכלכלה הרגילה, בגלל סיבות של הבטחת המזון, הגנת הסביבה, שימור הקרקע, במדינות שהדברים האלה הרבה פחות בעייתיים מאשר אצלנו, ואם שם חושפים את הכל, שהיכולת להתמודד מול חשיפה היא הרבה יותר קטנה והתוצאות הרבה יותר דרמטיות, ודווקא שם היו צריכים לבסט, אז ודאי בתחומים שאנחנו עם יכולות כל כך גבוהות, אין שום סיבה שלא לחשוף בצורה מבוקרת, בצורה נכונה. שמיים הפתוחים היו הרי אחרי הרבה מאוד דיונים, הרבה מאוד מחשבה, ועובדה שההחלטות היו נכונות, ולכן אני מברך אתכם על מה שעשיתם, על השותפות, ומאחל לכם להמשיך ולעשות, וכמובן ראיתי כאן חלק מהתצוגה וחלק מהחומר, כל העולם הולך לעבור מהפכים, הרכב האוטונומי, אני לא מניח שמטוסים, מעבר לזה שהם כבר טסים לבד, אבל שהם יטוסו ללא נוכחות טייסים ב5-10 שנים הבאות. מכוניות אגב תעשינה את זה, וישראל היא מובילה ותוביל. אנחנו מהמדינות הבודדות, אולי היחידה שחתמה עם ממשלת ארצות הברית על הסכם לקידום משותף של ליווי המחקר ורגולציה וניסוי של הרכב האוטונומי. אנחנו מקימים בנתניה מרכז, שהוא יקרין כמובן על שאר המקומות. אני מניח שבעוד 5 שנים זו לא תהיה תופעה נדירה לראות מכוניות ללא נהג, וכאשר מדובר על תחבורה, אז המכוניות, הפיתוח התעופתי והיכולות האלה, ושמעתי כמה דקות מההרצאה איך חברות נכנסות, אותו ידע הוא בעצם בסוף משמש בחלקו גם לתעופה, גם לרכב, אפילו לרכבות, מביאים טכנולוגיה מנאס"א, ורוצים להביא רכבות ריחוף וכל מיני דברים, ואנחנו מברכים ופתוחים לכל הרעיונות האלה. בסוף הדברים מחוברים, הידע הישראלי הוא מתקדם, הוא בעל יתרון יחסי על הרבה מאוד מדינות בעולם, ואנחנו צריכים בהחלט ביחד לנצל את זה, כדי לקדם את הענף הזה ואת כל מה שנלווה לו. אני מאחל לכם המשך דיונים פורה ובהצלחה. תודה רבה לכם.